שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על נושא של אקראיות וסיבתיות, והשאלה היא האם באמת יש במציאות שלנו דברים אקראיים או שמא הכל סיבתי, או שאולי בכלל הכל אקראי. ולכאורה על פני השטח יש במציאות שלנו גם דברים סיבתיים, זאת אומרת דברים שיש להם איזה סדר ותוצאה וזה היגיון וסיבה ותוצאה, ויש גם דברים אקראיים. לדוגמה, אם נגיד נזרוק קובייה, הקובייה תיפול על מספר אקראי, אין איזה מספר מראש שהקובייה אמורה ליפול לפיו. אבל מי שיתבונן לעומק יראה שקודם כל יש פה איזה משהו מאוד בסיסי בחוסר ההבנה של האדם, והוא שמה בעצם האדם קורא לו סיבתי ומה בעצם האדם קורא לו אקראי. העניין הוא די פשוט, מה שהאדם מצליח להבין מה הסיבה שהדבר הזה קרה, האדם אומר, תקשיב, הדבר הזה קרה בגלל סיבה מסוימת. ומה שהאדם לא מצליח להבין מה הסיבה שהדבר הזה קרה, אז האדם אומר, תראה, הדבר הזה הוא אקראי. לדוגמה, אם נזרוק באמת את הקובייה, והקובייה תיפול על איזה מספר, נגיד, הקובייה נפלה בצורה אקראית. אבל השאלה הנשאלת היא, האם זה שהאדם לא מצליח לתת הסבר לכל הדברים בעולם, האם זה הופך חלק מהדברים לאקראי? מאוד יכול להיות, לדוגמה, שיש איזה משהו כלשהו באנרגיה של האטומים בעולם, שהיא זו שאחראית לכך שהקובייה תיפול על מספר מסוים, ויש אולי איזו חוקיות מסוימת שהיא אחראית לאיזה מספר יצא בלוטו השבוע. עכשיו, האם זה שהאדם לא מבין את הסיבה של הדברים, האם זה הופך אותם לאקראי? מבחינה ברורה, כמובן שלא. זה שאתה לא מבין משהו, זה לא אומר שהוא מבחינה אובייקטיבית הוא אקראי. וזה בעצם אומר שכל מה שנדמה לאדם כאקראי, מאוד יכול להיות שהוא בכלל סיבתי, רק שאתה לא מבין את מנגנון הסיבתיות. מצד שני, יש פה גם את ההפך. האם זה שאתה חושב שיש סיבה לאיזה משהו, האם זה הופך אותו לסיבתי? הרי אף אחד לא באמת יודע מה הסיבה הראשונה. ומאחר שאף אחד לא יודע מה הסיבה הראשונה, ממילא זה אומר שמאוד יכול להיות שהסיבה הראשונה היא בכלל אקראית. אם הסיבה הראשונה היא בכלל אקראית, זה אומר שכל התהליך הוא אקראי, ואז ממילא זה אומר שגם מה שנדמה לך כסיבתי, גם הוא בכלל אקראי. זאת אומרת, גם מה שנראה לך שיש סיבה, מאוד יכול להיות שזה בכלל לא הסיבה. מאוד יכול להיות שני דברים. קודם כל, גם אם זה הסיבה, מאוד יכול להיות שבנקודת ההתחלה בכלל יש תהליך אקראי, ואז במילה כל הרצף הוא אקראי. כי אם כל התהליך כולו התחיל באופן אקראי, אז גם כל התהליך כולו הוא אקראי. אי אפשר להגיד שהוא סיבתי. ודבר נוסף, זה שאתה חושב, זה נגיד שנגיד לוקחים אש, לוקחים נייר, שורפים, אז אתה אומר, מה הסיבה שהנייר נשרף? בגלל האש. אבל האם יכול להיות שזה בכלל תהליך אקראי שמתרחש ברמה האובייקטיבית? לא האם זה הגיוני לך, ברמה האובייקטיבית, האם יכול להיות שזה בכלל תהליך אקראי שמתרחש? ובמקרה אתה עכשיו ראית את הדבר הזה חוזר על עצמו הרבה פעמים, ולכן בעצם ייחסת לזה סיבתיות. אני אתן דוגמה. מאוד יכול להיות שהמציאות שלנו קיימת אין סוף זמן, ובכל רגע מציר הזמן מתרחש אירוע אחר מתוך סך כל המצבים האפשריים, וכרגע בעצם אנחנו רואים רצף של אירועים אקראיים, ומה שבמקרה זהה באירועים האלה אנחנו קוראים לו סיבתיות, ומה שלא זהה באירועים האלה אנחנו קוראים לו אקראיות. מה זאת אומרת? זאת אומרת, מה שבעצם באתי לומר, שמאוד יכול להיות שגם מה שנדמה לך כסיבתיות הוא בכלל מבחינה אובייקטיבית הוא אקראי. וזה בעצם אומר שלמרות שנדמה לך שמשהו כסיבתי, בכלל יכול להיות שהוא אקראי, בדיוק באותו מידה שכמו שאתה לא מבין את הסיבה של משהו, זה עדיין יכול להיות שהוא סיבתי. וכמובן שצריך לזכור גם כן שהשאלה מה התחיל בנקודת ההתחלה, אם בנקודת ההתחלה הכל היה אקראי או הכל היה סיבתי, כי אם הכל היה אקראי, ממילא גם כן הכל אקראי. ואני אתן עוד איזה נקודה לגבי הנושא של סיבה תוצאה. השאלה הנשאלת היא, כאשר יש סיבה שגוררת אחרי התוצאה, האם הסיבה מחייבת את התוצאה להיות כפי מה שהיא? יש רק שתי אפשרות, או שכן או שלא. עכשיו, אם הסיבה מכריחה את התוצאה להיות כפי מה שהיא, זאת אומרת, אם ניקח את האש והיא תשרוף את הנייר, עכשיו נשאל, האם האש מכריחה את הנייר להישרף? האם הדבר הזה הוא מוכרח, או שתאורטית יכול להיות מציאות שהאש לא תשרוף את הנייר? האם זה יכול להיות? כי אם הסיבה לא מכריחה את התוצאה, ממילא זה אומר שיש פה עניין של אקראיות, למרות שנדמה לך שזה סיבה, למרות שזה חוזר על עצמו עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אבל אף על פי כן, מאחר שזה לא מחייב אותו, ממילא זה אומר שזה אקראי לא יותר ולא פחות מאשר סיבתי. ואני אסביר את העניין. הסיבה והתוצאה הם בעצם מתרחשים בנקודות שונות בציר הזמן, אבל עדיין
שום רגע הקודם לא מחייב את מה שיש ברגע שאחריו, כי למרות שתמיד אחרי שמדליקים אש הנייר נשרף, אבל זה לא מחייב, כי בתיאור יכול להיות שדליקו אש והנייר לא יישרף. והשאלה נשאלתי זה בעצם מה מחייב את הרגע הזה להביא את התוצאה של הרגע הבא. השאלה היא מה בעצם הקשר שיש בין הרגעים השונים בציר הזמן, האם הקשר ביניהם הוא קשר מחייב, כן או לא. ואם הוא לא מחייב, זה במילה אומר שהכל אקראי. ועכשיו אני אתן עוד איזה או שהכל אקראי או שהכל סיבתי ברמת אותו רגע. זאת אומרת שהסיבה שהנייר כרגע נשרף זה לא בגלל האש שנדלקה ברגע הקודם, אלא בגלל שכרגע יש משהו שגורם לכך שהנייר יהיה שרוף כרגע. בקיצור, צריך להתבונן על הדברים האלה לעומק לגבי הנושא של הסיבה והתוצאה ולגבי הקשר שבין האירועים השונים בציר הזמן. ועכשיו אני אתן עוד איזה נקודה לגבי נושא של הקריאות וסיבתיות בידי פשוטה. ניקח לדוגמה תהליך הקראי ונשאל שאלה, האם יש סיבה למה התהליך הזה הוא הקראי דווקא בצורה הזאת, כן או לא? ואם יש סיבה למה הקריאות היא דווקא כך, ממילא זה אומר שגם הקריאות היא סיבתית. ועכשיו נשאל לרגע אחד על הצד ההפוך, ניקח תהליך של סיבה ותוצאה ונשאל מה הסיבה שבגללה הדבר הזה הוא דווקא כך ולא אחרת. ואם אין סיבה למה הדבר הזה הוא כך ולא אחרת, ממילא זה אומר שהדבר הזה הוא אקראי. מה זה אומר? זה אומר כזה דבר, במציאות שלנו יש גם סיבתיות וגם אקראיות. ועכשיו נשאל שאלה, מה הסיבה שיש במציאות שלנו גם סיבתיות וגם אקראיות? אם לתהליך כולו יש סיבה, ממילא הכל עם סיבה, גם האקראי, יש סיבה למה הוא אקראי, ויש סיבה גם למה הוא קראי דווקא בצורה הזאת או שלא, זה כבר לא משנה. הרעיון הוא שהשאלה היא האם יש סיבה למה יש במציאות שלנו גם תהליכים סיבתיים וגם תהליכים אקראיים? כי אם כן, אז גם האקראיים נחשבים לסיבתיים, ומצד שני גם יכול להיות הפוך. זאת אומרת, נשאל, האם יש סיבה למה יש דברים שיש להם סיבה ודברים אקראיים? ואפשר לומר שאין סיבה לכל התהליך כולו, ואז ממילא זה אומר שגם התהליכים הסיבתיים גם הם אקראיים. ועכשיו אני רוצה לתת פה עוד נקודה למחשבה, והיא שניקח תהליך סיבתי כלשהו וננסה לחקור מה היה לפניו, מה הסיבה של הסיבה. לדוגמה, נגיד האש שרפה את הנייר, למה היא שרפה? כי האטומים פועלים בצורה כזאת. ולמה הם פועלים בצורה כזאת? כי ככה וככה וככה וככה. ותמיד נשאל ולמה זה ככה ולמה זה ככה ולמה זה ככה, ובסופו של דבר נגיע לאיזה נקודת התחלה. ועכשיו השאלה היא מה קורה בנקודת ההתחלה הזאת. כי אם אין סיבה ראשונה, אם אין סיבה ראשונה למה דברים קורים, דהיינו אם לכל סיבה יש סיבה ויש סיבה ויש סיבה עד אינסוף, במילה אי אפשר לומר שזה באמת מנגנון סיבתי, כי אין לו איזה סיבה ראשונה. כי אם יש סיבה וסיבה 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 עד אינסוף, במילה זה אומר שכל הסיבות אין להם שום משמעות, כי אין להם שום נקודת אחיזה שמניעה את כל התהליך. ואז במילה זה אומר שכל מנגנון הסיבתיות שלנו הוא אקראי לגמרי. ומצד שני נאמר, בהנחה שיש סיבה ראשונה, זאת אומרת ניקח כל תהליך סיבתי ונחזור אחורה, אם אין לנו נקודת עצירה וזה ממשיך אחורה עד אינסוף סיבת תוצאה, במילה אין שום משמעות לסיבתיות, כי היא חסרת כל משמעות, כי אין לה שום איזה נקודת חוזק. אבל אם יש לה נקודת התחלה, אז נשאל מה הסיבה שהסיבה הראשונה היא דווקא כזו ולא אחרת, ויש רק שתי אפשרויות, או שיש סיבה או שאין סיבה. וכל סיבה שניתן תמיד נוכל לשאול ומה הסיבה עצמה ומה מקור החוזק. השאלה היא פשוטה, מה מקור החוזק של כל מנגנון הסיבתיות שבעולם, כל התהליכים בעולם של הסיבה ותוצאה? השאלה היא זה בעצם מאיפה מגיע מקור החוזק שלהם, מהי אותה סיבה ראשונה. ומי שיתבונן מספיק לעומק, בסופו של דבר הוא יראה שגם הסיבה הראשונה היא סוג של אקראית. למה היא אקראית? כי היא לא מחויבת. למה הסיבה הראשונה היא לא מחויבת המציאות, ולמרות שיש כאלה שלא יסכימו איתי, אבל למה הסיבה הראשונה היא לא מחויבת המציאות? בגלל שבדיוק כמו שהיא מוגדרת כסיבה כזאת, היא גם יכולה להיות אחרת. מה כן מחויב המציאות? מחויב המציאות זה מה שהיה לפני הסיבה הראשונה, ההיעדר, העין, האין שינוי, הכלום, הוא מחויב המציאות. אבל בו גם אין שום סיבה ושום תוצאה, בו גם אין הבדל בין יש סיבה לאין סיבה. אבל הסיבה הראשונה היא לא יכולה להיות מחויבת המציאות, כי רק אפשרית, כי כמו שיש סיבה כזאת, יכולה גם להיות סיבה אחרת. וממילא זה אומר, בשורה התחתונה מה שזה אומר, שהמהות של סיבתיות והמהות של אקראיות בסופו של דבר זה אותו דבר. זאת אומרת, ועכשיו נלך מעוד כיוון, ניקח לדוגמה תהליך אקראי, נזרוק קובייה ויצא לנו מספר מסוים, ועכשיו נעשה עוד איזה אירוע אחר, גם אירוע אחר אקראי. אם נעשה את זה מספיק פעמים ונראה שיש איזה סינכרון, התאמה בין הדברים, אנחנו נגיד שיש פה סיבתיות. מה בעצם אני בא להגיד? שגם תהליך אקראי
אם הוא חוזר על עצמו מספיק פעמים, אנחנו כבר נגדיר אותו כסיבתיות. וגם להפך, גם תהליך סיבתי, אם הוא קורה רק פעם אחת, אנחנו נגדיר אותו כקראי, אולי סיבה חד פעמית שבגללה יצאת המספר הזה. ואולי מצד, ואז מה זה אומר? בגלל שזה קרה פעם אחת, זה אומר שזה הקראי? זאת אומרת, סיבה שחוזרת על עצמה, מנגנון סיבתיות שחוזר על עצמו רק פעם אחת, כלפי חוץ הוא נראה כאקראי, ולהפך, מנגנון הקראי שחזור על עצמו הרבה פעמים, יכול לראות לנו כסיבתי. ובסופו של דבר, בשורה התחתונה, במציאות יש גם אקראיות, גם סיבתיות, אבל מצד האמת, אקראיות וסיבתיות זה דבר אחד ממש, ושיהיה לכולם המשך יום אקראי לחלוטין, בצורה סיבתית לגמרי.